הקבוצות. התקפה, קבוצה 4, מתקיפה לקבוצה 2. קבוצת האטום, אין הרי שזו קבוצה, לא מסודרים, פרצו לכיוון, חוזרים, קבוצת האין הרי, קבוצה 7, פרצו לכיוון הוורר 2, ויש פה נייף אלבון גישות. טוב, נשים נייף, יש פה זלזול קבוצה אבל שנשים לעשות פה נייף אונלי, אני לא רבין את זה, זה מסיבת סמוקים בשם משחק מוזר אבל תראה ראונד מהיר דקה אני פה לדעתי יש פה משחק שמחו כרגע יש את אותו סיפור, כולם הולכים לאופיס, קבוצה מוזרה בעצם, לא רצינית, קבוצה שונה מכל הקצת שעד עכשיו אביחי קדוסי מתקדם לכיוון האופיס ועוד פעם הוא הולך עם נייף, הוא עוד פעם נותן נייף, זלזול, לא רצינית סילביה 2 הורג דאבל וזה 1 על 1 נגד אביר, אביר הולך עם הספר על 1 מטמין סילביה עם סטנה של ניטוס עם סמוק, סליחה מתקדם ראשי מאוז פריצה יפה עם הסמוק שומע אותו קדם לאביר קופץ עליו וסיליף קח את זה רון יפה של סיליה למרות הזלזול של פתע 4 דווקא זו קבוצה אין הרי דווקא מובילים 2-0 אבי עושה קצת בידור למשחקים הנייף שלו ששנה את ה... משחק של אומר כי הוא יכול לנטש, לא יכולה להפסיד ככה אביחי עוד פעם מנקחות את כל הרצתיים ולא מצליח מכיוון שיש לו פוש נגדי והוא משתמש בסמוקים זה 4-1 דון פשוט הצליח זה 2-1 לקבוצה 4 what the fuck מזלטים, מזלטים פה בצורה מגעילה כן, טקטיקה מוזרה של הקבוצה נייף, סמוקינג הקבוצה התקפתית היא קבוצה 7 פורצת 1 ויש פה 2 שמחים לו בבונסאי אם אתה שם לב, קבוצה 4, קבוצה הגנתית
משתמשת ב... כמעט כאילו סוג של ה... גם ב-2-2-1, 2-1, 2-2 ואביחי שנותן את הפושים לדווקא די עוד מחוצה. סילביה עם דאבל. זה אחד על אחד. סור לא הולך. נגד פרומן. וסילביה בראונד הזה, יפה מאוד. 3-1 לקבוצה 4. כמו שרואים, סילביה מוביל להם קבוצה. ויש פריצה לשם. ואביחי מנסה לבוא להם בק. אביחי ממשיך. מה פה? חוזר אחורה. הכיוון שלהם, וזה דווקא עוזר לו בינתיים. אביחי חוזר אחורה בסלון. פרומן נותן פוש אופיס על אביחי. ויורד מהאופיס. הורג אחד. באמת. עוד פעם. מנסים נייף. קצת שטויות. יש פה התבצרות של כבר 4-2. ואם אתה שם לב הם אחד ליד השני. סילביה, סילביה מנסה לעשות פה. סילביה ניסה לעשות פה נינג'ה פיוז. והוא ממשיך. הוא ממש הלך. כן, קבוצה בו מצליחים עם השטויות להם. וזה עולה להם ברעון. ונינג'ה דיפיוז. ויש פה נינג'ה דיפיוז. של האופי. וואו, 4-1 נקבל 4. שתי אדון קשת הולכים לאופיס, פורצים אותו. פרומן פורץ את 2. סליחה. וסילביה מנסה נייף. עוד פעם עם השטויות האלה. זה הולך להיות ראונד. פרומן הורג. ככה טוב. פורץ. אנחנו עכשיו מחליפים קבוצות. אני עדיין לא מאמין את הקטע של הנייף. זלזול, מגעיל לדעתי. ואף אחד לא... 2. פריצה מהירה. קבוצה 4-2. עכשיו פורמן ודון קישוט מנת כנס. יותר מדי סמוקים. וואו, סילביה עושה שטויות פליי. גם לדעתי זה היה סטול טרול. יפה מאוד. דרך אגב, למי שלא שם, הקבוצה שכרגע התקפית זה קבוצה 4 והגנתית קבוצה 7. פרומן נותן פוש לכיוון ווירהאוס. פרומן סילביה עובר מעליו. מנסים לעבור בזמן. ועוד פעם, באטל סקיל מנסה לעשות לו נייף. אביר עושה את הבקיל. יש פה אחד על אחד מאביר. האם הוא אביר עושה גם את השלישי? יש פה זלזול מגעיל של קבוצה 4 ואני מקווה ש... יעלה להם ביוקר. באטל סקיל הולך עם פיסטן. אביר הולך לאחד. עוזר לשתיים. ועדיין באטל עושה סיבובים בשתיים. באטל מטמין. אביר ראה אותו. אם הוא יתפוס אותו. ואביר הרג אותו. וזה משהו שפוצה איתה משהו. אולי הם יעשו מה אתה יודע פה.
קבוצה התקפית שהיא קבוצה 4, מתקדמת לכיוון 1. יהיה פרומים כמו שאנחנו שמים לב, אין שמירה בכלל ב-1. זה יהיה פוש מהיר והתמנה מהירה, זה יהיה ראונד מאוד מהיר. כל קבוצה 7 מתקדמת לכיוון 1. יש פה קרב יריות של שפיצות, רואים פה הרבה סמוקים. ועוד פעם יש פה זול עם הנייף. פרומן אביר ופרומן מתקדמים, מנסים לפרוץ דרך הסמוק. אני מנסה לבו, לא פרומן, הורג אחד, שתיים. יש פה קרב יריות מציל פרומן, פרומן בורח ממנו ומתקדם לכיוון הווירהאוס ומת. אבל השתיים יוצאים לב. תוצאה היא 6-3. תוצאה 4. המצב הוא מה 3. עכשיו יש פה 3-1 באטל סקיל מול 3, וזה התוצאה היא 6-4. עוד הפעם מוצאת את כל הכי מפרסים את 2 מהר, רק פרומן. אתה מהירה לשתיים. כולם באופיס. פרומן מוריד לשתיים. אתה בשלוש על שתיים. אתה אביחי כדור שים ללוש. אביחי. לבד. הולך לאחד. תנוי. האם עושה פה קלט שפה? אני לא מאמין, הוא אחד אצפיר, אבל לדעת יכול להיות פה ווסטיים די יפה. אני יכול להביא את הניצחון. גם קישוט ושלם מילים לעבר אביחי. שנפרוץ. יש עליו הסתרות, הוא לא יצליח את הדבר. זה אביחי מת. שתי צדדים. אביחי. תוצאה היא 6-5, תוצאה 4. בוא נראה איך הרמדה בהתנהל. אוקיי, הם הולכים באותו טקטיק בה שומרים באופיס. תוצאה 4 מתחיל להתקדם בוא נווירהאוס 1. ועוד פעם, שלם דופק ראש, נווירהאוס. עכשיו כל קבוצה שהוא מתקדם ב-1. יש היסטול אחד, יוצא ולדתי זה יהיה פה קרב לטפן. פה מנורג אחד, הורג 2-3. אגב, פעם מאוד של פרומן. וזה הורג את האחרון. בואו נראה עם הזלזולים של קבוצה ארבע יעלונים ביוקר. אמרתי לך פה, כל יכול לקרות. כל הזלזולים של הפיסטול והנייף. כל כך השתלם להם. קבוצה מהירה של קבוצה 4 לכיוון 2, ואין שמירה ב-2 בכלל. כל מי שבאופיס הולך ל-2. חייב לדבר על טכניקה מוזרה של קבוצה 7, שזה 4, של 4 באופיס, ואז נתחיל ביחד כולם. זה לא טכניקה כבר חכמה, אבל היא דווקא הולכת להם. ויש פה ניצחון, אני יודעת. וואו, טורן קישוט מנצל. ספוט יפה, אבל זה לא יביא להם. הורג אחד, הורג שתיים. הם עושים פה קלאץ' יפה מאוד. בואו נראה מי פה קלאץ'. הנד ספוט דוון כהלך לו. נעשה להם את זה. ו... ארבע מנצחים. קלאץ' אחד על ארבע של הפועל.